ירח שער, לילה טוב, כתבה ריקי זקן. ירח אמר, קבה את האור, כבר מאוחר. ירח שער, שיר לילה טוב, ונוסע בין העננים. יש עוד ילד אי שם כמוני, מקשיב לירח שבא ובורח. עוד ילד כמוני אי שם מחפש את הירח בין העננים עד שהוא נרדם. אני ועוד ילד מיוחד מביטים על ירח אחד. ירח אחד שר לילה טוב ונוסע בין עננים. אי שם הוא פוגש ילדים ישנים, בודק שאף ילד לא מתעורר, בודק שכולם טוב ישנים. שר לילה טוב ונוסע בין העננים. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשרת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. השינה חשובה ילדי, כתבה ריקי זקן. גד רצה לומר שהוא אוהב רק קיץ, אבל התבלבלו לו המילים. יש דברים שהוא חושב כשעוברים הימים, וקר לו עכשיו כי יש ימים קרים. גד אומר שזה טוב לישון כמו דוב, בחורף נרדם ועם בוא השמש קם.
ויש לשמש נשיקה מיוחדת, את חידות החורף פותרת. בא עם בוקר וגד מתנער ומתעורר ונשאר לו חולם בתוך חלום שמתגשם. השמש ענן מגניבה, החורף מביע על הקיץ מחשבה נבונה. הפרח מתעורר, בוגר יותר, כי ככה זה כשהזמן עובר. ואמא לגד אומרת, השינה חשובה ילדי, בשינה אנו גדלים. וקולה לוחש קרוב, לילה טוב, לילה טוב. שמיכת עננים, כתבה ריקי זקן. זה לילה עכשיו, להתבונן בכוכב, צהב, מוזהב. מפהק, יורד עולה, נכבה ומתגלה. ולילה עכשיו, כוכב עוצם עיניו. פוקח, ממצמץ, מנסה להישאר ער בכל הכוח, אורו שולח ולישון בורח. בשמיים, לכל כוכב מחכה שמיכת ענני נוצות, רכה. שמיכה מיוחדת, אשר רק אותו בלילה מחבקת. ובבוקר העננים מתפזרים, נעלמת השמיכה, ושבה עם בו החשיכה. וכוכב אורו שולח ולישון בורח. ציפור לילה, כתבה ריקי זקן. לילה צונח, ממרומים, ציפור מצאה, ענף נוח, נגמר לו ציפור, הכוח. כל היום עפה, עופפה, מחלון לחלון, בתנופה. שרה ושרה, עד שהיא תעיפה. ציפור מצאה ענף נוח, ציפור ביקשה מנוח. כל היום הביטה בסנאי מפצח ללא הרף. עולה ויורד בשיא המרץ, רץ ומקפיץ כל העל וכל עציץ. סנאי שמח אם בו ירח, חוזר לעץ שלו, הטוב והנוח.
ככה כל יום. אין פלא ששני אלו כה יפים, כאשר הלילה צונח ממרומים. בלילה ממרומים צונח, לציפור נגמר הכוח. על ענף נוח, מצאה ציפור מנוח. רום פגש את משי, כתבה ריקי זקן. כשרום פגש את משי, הם המריאו יחד בענן דמיון משותף. משי אפה, רום אף. והנה חד קרן שמשי המציאה, בא והופיע. הביא מעט שלג סביבו, ומשי התקרבה ללטף את גבו. רום בינתיים גלגל כדורי שלג אחת ושתיים בשתי ידיים, ורום המציא אריה עם כנפיים, השלג נמס בעצלתיים, נותרה רק קצפת לבנה, טריה. כשרום פגש את משי, הוא רחב על אריה עם כנפיים, ומשי רחבה על חד קרן. הם ליקקו קצפת מתוקה בין האצבעות, טיפסו על סולמות, והמציאו בעולם עוד מספר ארצות. כמו ארץ תות בננה וארץ השטויות. ומארץ אל ארץ הם מגיעים תוך דקה, ובכל הארצות מלקקים עוד קצפת מתוקה. כשרום פגש את משי, המציאו להם חד קרן ואריה עם כנפיים, את ארץ הארסלים עם שירת העלים. וכאשר רום ומשי זקוקים למנוחה, אז שם בנחת חד קרן ואריה עם כנפיים אומרים: כעת עוצמים עיניים, בארסל מתנדנדים, נומינום נומינים, נרדמים הקטנטנים. לחישת הירח, כתבה ריקי זקן. שו שו שו, תחלי שו שו. שו שו שו, רק תלחשו. שו שו שו, אל תחששו. ורק ירח, צץ לבן כרח, בודק, לא חושש, האם אתה לוחש? לחשן לוחש ירח, בחושך,
בחלום, לישון, הזמן לישון. שו שו שו, תחלי שו שו. שו שו שו, רק תלחשו. לחשן לוחש ירח, טוב טוב, לילה טוב. נשיקת לילה טוב, כתבה ריקי זקן. הגיע הרגע להיפרד, להתראות ביי ביי, ושי לשי בין כפותיי. שי לי בין כפות ידיי, נשיקה קטנה תצפונת, ושלך היא הקטנטונת. שמור אותה מכל משמר, והיא תספיק לך עד הבוקר של מחר.